שרה לה מסתיו אל סתיו, דרך רחוקה ואני ציפור בליל סגריר, ציפור בלי בית, מהי אל מול שמיים כשאבד לה סוף השיר. שירה רוח על המים ולהר וגוונים, לי אני היום ומנים, בצלילים המשתנים לשיר כשהאור על פני המים, יש קשת של גוונים, לי אני היום, מה היום, לי אני דרך רחוקה ובסופה אתה ניצב, אבוא אליך חרש כרוח ערב, נלך איתה תום יחדיו, דרך ארוכה ואני ציפור תלויה על בד, הושט ידך לי, קרא לי, כי בשמיים כל השיר שלי. שומע, זו בדיחה שונה, אז שנראה את זה בסוף מחזור, אז לא משנה. טוב, יש אחד לא לשחק בביצים, בעל רופא עושה לו... מכיר. רגע, הם לא מכירים. מכיר. ההורים שלנו לא מכירים את זה. כולם מכירים את זה. ראש הממשלה ונשיא המדינה, תלמידי בית ספר התיכון לחינוך סביבתי שדה בוקר, שלום. תודה שבאתם להצטרף אלינו היום למבצע הצלת הים שלנו. מוכנים לפעולה? I love him, I love him, I love him, and when he goes I follow. מחלקה מספר 1, מדופקים כל יום פעמיים. מחלקה מספר 2, למי נביא בראש. מחלקה מספר 3, מה יביא? זהו בביטים, הם מאוד מאוד מאושרים, ויש פה שכלול, זו התוצאה. זה ממש משוכלל כל העסק הזה. זה שרה לביבי. ביבי היקר, קיבלתי ממך הרבה נעליים, קיבלתי ממך הרבה משקפיים, קיבלתי ממך הרבה טבעות, אך את הכל זרקתי על הזרועות. תביא לי משרה, תהפוך אותי בדרך לראש ממשלה. שאופרה חזה בך לא תיגע, כי אם לא גם היא תחטוף סטירה. ולמרות הכל, אוהבת אותך, שריי. תגיד, עומר. אתה עומר? כן. מה זה הקטע עם המנהיג אבל? שרבטתם עם המנהיג. מה, לא מדברים, מה מדבר את ההצגה? ההצגה, יש את הסיפור של יהודה המכבי. בא למרוח למרוח שוקולד וללקק את הכל. אתי כרמי? כרמי או כרמי? לאתי כרמי. מחמד עיניי, עיני השקט שלך בורקות באור זה. את תבואי איתי לארוחת ערב. אגב, תלמידי בית הספר משדה בוקר, הנה הם כאן באולפן, והם מה זה נחמדים ומבינים בעניין. כאילו אמר טרומפלדור, טוב למות בעד ארצנו. לא נדחף. אלינור, מה את עושה כאן? מודדת? מה את מודדת? כל הכבוד. אני חושב מה זה ארץ? שזה הערך שלנו.
האדמה הזאת, כאילו, מה שהאבות שלנו הורישו לנו מזמן. ונראה כל מיני דברים מגניבים. אחלה. אתמול היה לנו יום חצץ, ממש יום חצץ. היינו כל הנקודות, היה נורא נחמד, וזהו. יאללה ביי.